מאז אמש כשהותר לפרסום כי הרב רזיאל שבח הוא הנרצח בפיגוע בחוות גלעד, הרשת הוצפה בסיפורים על האדם שהיה, רב, מוהל וחובש במד"א. רזיאל זכרו לברכה נגע בהמון אנשים והשאיר את חותמו בליבם. אנחנו אומרים עכשיו שלום לחנוך וסרמן, חברו של רזיאל זכרו לברכה. שלום חנוך. שלום, ערב טוב. ביממה אחת טרגית למדנו על רזיאל כל כך הרבה דברים, ואתה חנוך זכית להיות חברו. בוא ספר לנו קצת עליו. אז קודם כל אני גאה לומר שהייתי חברותה שלו במשך 3-4 שנים. זכיתי לבלות איתו ביחד מאות מאות של שעות, אם זה בישיבה שלמדנו ביחד, אם זה בנסיעות, טיולים, היינו נוסעים לקברי צדיקים. זה דמות מיוחדת במינה שפשוט חווינו אחד את השני בצורה עמוקה ביותר, שקשה לי לתאר במילים. אני רק אומר ברשותכם, כן. כפי שכבר אמרתי בלוויה בהספד, שהערב הזה עם ישראל כולו הפסיד את על ידי הרצח המזעזע הזה של בני עוולה, הפסיד את גדול הדור. כן. לא רק גדול הדור הבא, אלא גדול הדור של הדור הזה. אני חושב שלא היה תחום בתורה שהוא לא נגע בו, לא רק בצורה מעשית, לא רק בצורה לימודית, אלא גם בצורה מעשית. למדנו ביחד עשרות סימנים בשולחן ערוך, אם לא מאות. הוא למד הלכות מילה, הלך להיות מוהל. מהל לדעתי קרוב ל-300 תינוקות. אותי הוא כבר לא התקן מאז 100 ומשהו. כן. למד הלכות שחיטה. שחט בהמות, שחט עופות. אצלי בבית הוא היה כל ערב יום כיפור היה שוחט פה תרנגולת. שחט אצלי גם בבית כבש כדי ללמד את הישיבה הלכות שחיטה. ניקור קדמי, ניקור אחורי, זה דברים מסובכים ביותר, שזה עמל של שנים ללמוד את הדבר הזה. הוא למד להיות מגשר, הוא למד, היה בזקה, היה בהכל. למדנו הלכות אבלות, אז ככה הוא אומר לי בצחוק, אם עד עכשיו כל מה שאני לומד אני מיישם, אז עכשיו אני אצטרך ליישם גם לקבור מישהו. הוא אמר את זה, היה לו הומור מאוד מיוחד, שקשה לי לתאר את זה במילים. זמן קצר אחרי מכן באמת הוא קבר איזה מישהו, לדאבון לב, מישהו בלי יותר מדי משפחה. כן. עשה לו טהרה ועטף אותו בטלית, הכל בכל מכל כל. כמי שמכיר את רזיאל ואת דרכו, את בני משפחתו, איך מתרוממים מאובדן כזה? האמת היא שאתה שואל את הבן אדם אולי קצת לא נכון, כי אני עדיין נמצא בתוך הבוץ, אני עוד לא חזרתי לשגרה. אני יכול לדרוש הרבה דרשות, אני דורש הרבה דרשות, אני שומע הרבה דרשות. כרגע המצב שאני נמצא לא פשוט בכלל. אני מקווה שמעצם זה שאני אצטרך לרומם את המשפחה, את האלמנה יעל, את היתומים, כן. את האחים, נצליח גם לרומם את עצמנו. היה בו חשש שאירוע כזה יכול לקרות גם לו, כמי שחי באזור שבו הצעירים משותפים עם פלסטינים. היה איזשהו פחד שיום אחד כשהוא חוזר הביתה בשעת ערב מאוחרת ומערב רצחני כזה יכול לחכות לו? אני לא חושב שאף אחד חשב לעצמו או תיאר לעצמו. כן. כולנו כאן עמוקי תדמה, עמוקי הלם. הוא היה ככה בתור, הוא היה מאוד מאוד בבדיחות, היה לו חוש הומור מאוד מאוד מדהים שידע לקלוע לסערה ובדיוק לבטא את מה שהוא רוצה. בכל מיני מצבים שמחים, מצבים עצובים, היה תמיד מרומם את כל האווירה, היה לו אווירה של חיות, היה אנרגיה של חיות שקשה לי לתאר. אז הוא היה תמיד אומר על עצמו, את זה תכתבו בספר לזיכרוני. כן. תכתבו ספר זיכרון דברים עליי. הוא היה שהולך לי כל מיני תמונות. שהוא היה מצטלם בכל מיני מקומות, תמונות משפחתיות או תמונות שלו בכל מיני כנסים, והיה כותב לי למטה על עצמו, זה רבנו בצעירותו. כאילו היינו מתבטחים כזה, שכאילו, כמו שכתוב על כל מיני צדיקים מבוגרים שנפטרים, אז אחרי שהם נפטרים מביאים מהם תמונות, אז כתוב רבנו בצעירותו, אז הוא בעצם עשה את זה על עצמו. בחיים לא דמיינו שזה יישאר, רבנו בצעירותו כפשו אותו, כי רבי רזיאל לא זכה להאריך ימים, הוא נגדע בלב שנים. ועכשיו חנוך בצוואה מצמררת, ואחרי שביממה האחרונה אנחנו עדים לעשרות סיפורים של אנשים שפגשו ברזיאל,
לכולם אגב ניתן לראות את אותו מוטיב של נתינה עם חיוך גדול והמון הקרבה עצמית. ועכשיו אתה יוצא ביוזמה לאסוף את כל אותם הסיפורים לספר אחד. בוא ספר לנו על היוזמה. וואי, אז קודם כל אני מודה שהפתעת אותי. אני באתי לספר על זה בשידור, אז הקדמת אותי, אני מודה לך. אז לכל מי ששומע אותי, לכל מי שרואה אותי, אני לקחתי יוזמה על עצמי היום, בעזרת השם, אני מקווה שאני אצליח לעמוד בה, לכתוב ספר. כן. על עובדות, הנהגות, סיפורים, משפטים, כל אחד מה שיוצא לו, מה שהוא פגש באיש הענק הזה, ולשלוח לי למייל. המייל שלי זה חנוך וי, strudelgmail.com, chanochv, strudelgmail.com. אני מודה לכם. חנוך וסרמן, מסור מאיתנו את מילות הנחמה החמות ביותר לבני המשפחה ולחברים. אנחנו מודים לך על השיחה הזאת, תודה רבה. תודה רבה, ושעם ישראל נשמע רק בשורות טובות, ושלא נשמע עוד צער. כן, בהחלט דמות מעוררת השראה.